יאו עולה לאוטובוס חם ולח, מחפש מקום לשבת על כיסא לומד צח. לידי יושב בחור גבוה עם זקן גדול, מוציא קלמנטינה מהתיק, מתחיל לאכול קלמנטינה באוטובוס, והחדרים באוויר. האיש לידי לא מפסיק לקלף, את המבט אני מעביר, אבל הריח כל כך חזק, קשה להתעלם. מתחשק לי גם קלמנטינה, אבל אין. האיש מסיים לאכול, זורק את הקליפה לפח. אני מרגיש הקלה, אבל המקום עוד מלוכלך פתאום. אישה מהצד מוציאה קלמנטינה משלה, מתחילה לאכול, אומרת אוי היא מעולה. האיש מסיים לאכול, זורק את הקליפה לפח. אני מרגיש הקלה, אבל המקום עוד מלוכלך פתאום. אישה מהצד מוציאה קלמנטינה משלה, מתחילה לאכול, אומרת אוי היא מעולה. קלמנטינה באוטובוס, והחדרים באוויר. האיש לידי לא מפסיק לקלף, את המבט אני מעביר, אבל הריח כל כך חזק, קשה להתעלם. מתחשק לי גם קלמנטינה, אבל אין. פתאום מישהו קם, נותן לי קלמנטינה. הוא קנה אותה ממש בשבילי בקנטינה, אוכל אותה בהנאה. סוף סוף יש לי גם הריח באוטובוס כבר לא מפריע, ואני כבר מנונם. קלמנטינה באוטובוס, והחדרים באוויר. אכלתי גם, המצב רוח כבר סביר. הריח נעים, האווירה טובה, תודה לאנשים ולקלמנטינה הקרובה. קלמנטינה באוטובוס, והחדרים באוויר. אכלתי גם, המצב רוח כבר סביר. הריח נעים, האווירה טובה, תודה לאנשים ולקלמנטינה הקרובה. יאו, מתחשק לי גם קלמנטינה, אבל אין. פתאום מישהו קם, נותן לי קלמנטינה. הוא קנה אותה ממש בשבילי בקנטינה, אוכל אותה בהנאה. סוף סוף יש לי גם הריח באוטובוס כבר לא מפריע, ואני כבר מנומנם. והחדרים באוויר. אכלתי גם, המצב רוח כבר סביר. הריח נעים, האווירה טובה, תודה לאנשים ולקלמנטינה הקרובה.